עושים להם החנכה הקולנועית, החלו להתאסף קשישי השכונה ששמעו את קולו הצורם של זוכוביצקי וחיבבו את בוקה לא פחות. מי יש לך שם זוכוביצקי? תודה בוקלה? אתה תלך ותתעסק בעניינים שלך, אפת! ראית את הקלנועית החדשה של קוקה? די ברידי. איזה פריזורה, קוקה! מה לך לעשות לסקרות את זה ככה? יש לי מפה שושנה! אתה תשתוק ותן לקוקה לדבר בשביל פה שלה. קוקה. קוקיניו! היא כל כך יפה וצועדת בלב שלך לא מבינה שאני אותי, לא אומרת לי כלום. בגינה תשב עם הטבע להתערבב, היא זה השושנים, איזה יופי! שתי מילים אולי, הגדל ביכולי, אין לי אומץ מתאים. כל השבוע, חלום פתוח, כל המדינה בלב התמוטט, הייתי נותן לה קצת של סנטימנטים, אך אני מתבייש ללב. זה קורה רבות גם במשפחות טובות, ילד אוהב אישה. היא בסוף תרגיש שאני עומד בכביש ותפנה את ראשה. כל השבוע חלום פתוח, כל המדינה בלב מתמוטט, הייתי נותן לצד של סנטימנטים, אך אני מתבייש לתת. לבסוף הבין זוכוביצקי שמבלי השכר